רמקולים ניידים, פעם אנחנו נדבר על JBL. JBL היא החברה שמוכרת הכי הרבה רמקולים ניידים בישראל. אנחנו מדברים פה על מאות אלפים, נתון אמיתי, של יחידות כאלה שנמכרות. אני חושב שכדאי לשים לב לשלושה דגמים שהם הכי פופולריים. כולם קיבלו אצלנו את אותו ציון, 9.6, ובזמנים שונים ועל ידי אנשים שונים. יכולים להיות בטוחים שזה לא אותו אחד שפשוט נורא אוהב את JBL, ממש משהו מערכתי. אז יש לנו את הפליפ, את הצ'ארג' 3 ואת הבום בוקס. בואו נראה מה מעניין בהם ולמה בכלל JBL שווה אייטם משלו. אנחנו מדברים פה על מאות אלפי יחידות בשנה, נתון אמיתי שקיבלנו, וזה מראה לכם בדיוק כמה מכשירים האלה פופולריים. אז לקחנו את הפליפ 4, צ'ארג' 3 והבום בוקס, ואנחנו פשוט נעשה להם בדיקה קטנה. אתם מכירים אותם, הם מאוד מוצלחים, שני אלה קיבלו 9.6, הפליפ 4 קיבל 9.2. זה ציון מאוד גבוה, זה מראה לכם בצורה עקבית כמה שהמוצרים האלה טובים. אז בואו נראה מה מעניין פה ולמה דווקא אלה נמכרים כל כך הרבה. JBL קיימים הרבה מאוד שנים, יש להם מוצרי פרו אודיו, דברים שהם ככה יותר לבית, מאוד יקרים, יוקרתיים, והם עשו את ההחלטה המאוד נכונה להיכנס לתחום של הסאונד נייד. עכשיו, JBL שייכים לחברת הרמן, והרמן מיוצגת בארץ על ידי בג, אז רשת בג היא זאת שמוכרת את הרמקולים בצורה רשמית. עכשיו, הם כן משווקים את זה בכל הארץ, רואים את זה בהרבה מאוד חנויות, אז לא משנה איפה תקנו, אני מניח שזה פחות או יותר היבוא הרשמי, אבל זה כבר עניין אחר. אז מה מעניין? פה נתחיל עם הפליפ 4 הקטנצ'יק. כמו שאתם, המכשיר עצמו קטן. הוא לא תופס הרבה מאוד מקום, הוא לא שוקל יותר מדי, זה מרגיש כמעט כמו קילו. יש לו שליטה על הבלוטוף, הווליום וכמובן הפליי, זה נותן לכם לשלוט במוזיקה עצמה ישר מהרמקול. אתם לא חייבים לגשת פיזית עד לטלפון שמשמיע ולשלוט דרכו. עכשיו, הם בכולם תמיד כוללים את זה. זה ממש מאפשר לבס לרטוט ונותן את הסאונד הרבה יותר חזק ויותר עומק, גם בגודל הזה. עכשיו, יש לו פה פתח טעינה, אתם רואים שהוא מוגן מים, זה בדרך כלל IPX7, אם לא IPX6, זה מה שאתם יכולים להטיז עליו מים, הוא יכול להיות ליד הבריכה, אבל הוא לא יכול להיכנס לתוך הבריכה. שבתכלס הם בכל מקרה לא עובדים מתחת למים הרמקולים האלה, זה צריך מתמר סאונד מאוד מאוד שונה כדי שזה יעבוד מתחת למים, אז תזכרו את זה. אז אתם כן יכולים לקחת אותו איתכם לבריכה, זה הפליפ 4, והוא מתחיל באזור 320 שקל עד 650, תלוי איפה אתם קונים אותו. עכשיו, הצ'ארג' 3 הוא כבר הרבה יותר גדול, זה מה שנקרא פתרון לחדר, פחות לבית, נגיד לא הייתי שם אותו בסלון יותר מדי, עוד שהוא יכול להספיק, אבל בהחלט לחדר הוא יספיק, ולשטח בריכה יותר גדול. כאן, אותו רעיון, יש לו רק את האופציה גם לטעון מכשירים אחרים. משהו שלא ראינו עם הפליפ, הפליפ רק נטען בפני עצמו. אתה רואה, יש לו מיקרו USB וחיבור אוקס סטנדרטי, אתם יכולים לחבר אליו דרך מיני PL התקן אחר שהוא לא בלוטוף. פה יש כבר את האופציה לטעון משהו אחר, מסלולה הענקית שלו, וכמובן לטעון אותו וחיבור אוקס. השליטה פה היא ממש זהה, אותם כפתורים, וכמובן אותו רעיון פה. עכשיו, בגרסה הענקית, הבום בוקס, פה הסוללה היא מספיקה לאיזה 24 שעות. זאת אומרת, פה מדברים על 20 שעות, פה 24 שעות בגודל הזה. גם וופרים ענקיים כאלה בצדדים, גם פה יש אופציה לטעון מכשירים אחרים. אם תצליחו לפתוח את זה, זה סגור היטב. אז פה יש כבר שני שקעי USB ושקע חשמל, כי זה יכול לטען ישירות משקע החשמל, זה לא USB רגיל, וכמובן כניסת אוקס, שזה מאוד נחמד כל האופציות האלה, במיוחד העובדה שאפשר לטעון עוד שני מכשירים מקביל. אנחנו מדברים פה על 20,000 מיליאמפר, שזה הרבה מאוד. מעבר לזה, כל השליטה, זה שום דבר פה לא השתנה. מבחינת הסאונד, כל אחד מהם הוא פתרון מאוד מוצלח. מן הסתם, ככל שהרמקול גדול יותר, כך יותר, יותן יותר סאונד. בעוד שהצ'ארג' 3 עולה, מתחיל באזור 470 שקל, הבום בוקס מתחיל באזור ה-1500. אתם רואים איזה קפיצה ענקית יש בין זה לבין זה, אבל אתם גם רואים פיזית איזה הבדל בגודל. זה יכול להרעיד בית שלם, שלא נדבר על מסיבה שלמה שאם אתם עושים, וגם הוא עמיד במים לפי אותו תקן, אתם יכולים גם לקחת אותו, שים אותו בסמוך לבריכה. ואתם יודעים, בגלל שאתם יכולים לשלוט בטלפון, אז גם הטלפון לא עמיד במים, אתם עדיין יכולים להשתמש בזה ליד. עכשיו, כל הדברים האלה נמצאים בהרבה מאוד חנויות בזאפ, ובין השאר גם בבאג, שזה היבואן שלו. אנחנו מאוד אהבנו את כולם, אבל לטעמנו, הצ'ארג' 3 הוא האופציה הכי פרקטית פה. זאת אומרת, הוא האיזון הכי מלא בין מחיר לבין איכות לבין זמן סוללה. ואתם יכולים לראות את הסקירה המלאה על כל הרמקולים האלה, פה בלינק למטה, לכל אחד
בנפרד, הם מאוד מוצלחים, אני מאוד אהבתי את הרמקול של JBL, ושיהיה לכם ברור שאף אחד לא שילם לנו לעשות את זה, זה הכל פשוט כי אני יודע שאנשים אוהבים את הרמקולים האלה. אם אתם רוצים לראות בדיוק עליהם וגם כמה זה עולה, תעשו סאבסקרייב ותחצו ללינק פה למטה.